ויכולים לתת הוראות. אני מקווה שתביא לנו רק צדיקים. אני אגיד לך מה אני עושה, כשנכנס אליי איש מקצוע הביתה, אני גם עושה בועה לי כאילו אני מבינה, אני כאילו יוצרת לו סביבה מאיימת. שלא ירגיש שהוא בא לאיזה פריירית. אוקיי, הנה מישהו מגיע. רינת, תקבלי אותו. היי, מה העניינים? חשוב. תגידי, אם יש לך הפסקת חשמל בבית, את ניגשת ללוח, את בודקת את העניינים? מאמי, יש הפסקת חשמל בבית, אתה יכול לבוא הביתה? זהו. אנחנו צריכים טכנאים, אנחנו בית קיצור, לא לסמוך עליו בזמן תקלות, כן. פה. בוא נראה. הכל קופץ? כן, ניסיתי קודם להרים. אתה חושב שהם באים מראש, כאילו באים לעקוץ? או שהם נכנסים לסיטואציה, הם קולטים אם האישה הזאת פריירית, אם אפשר להרבב אותה? יש כאלה שמגיעים עוקץ מוכן מהבית, ולא משנה מה יתהפך ואיך ישתנה העולם, הם מוקצים. יש כאלה שמגיעים ופתאום הם רואים איזה אדם מוחלש, מישהו שנראה להם שאפשר לעקוץ, ואז הם מרביצים את המכה. אז אחרי כל כך הרבה ניסיון, מה אומר החוש ריח שלך? מה יהיה פה? חכי רגע, נראה מה המצלמות אומרות. מה הוא עושה? מהמעט שאני מבין, הוא בכלל לא נוגע בפחת. אבישי, למה? הוא בודק שמגיע מתח במקום הנכון, בדיוק כמו שצריך לעשות. אני מנסה לקרוא לו על הפנים. אם יש לו פנים של... נכון, יש פרצוף של נוכל? האמת שלא. אל תאמיני למראה, מעיין. הפחת הלך נראה לי. עלה על התקלה, וזה סגור כבר. צריך להחליף לך פחת פה, ניסה, בואי תראי אם את רוצה. לא עולה. אוקיי. אבישי, איך זה קורה? איך הפחת נשרף או מתקלקל? בדרך כלל התקלה נגרמת כשחוטים רופפים בלוח. מה שצריך לעשות זה אחת לשנה להזמין חשמלאי שיחזק את הברגים שמחזיקים את החוטים. את רואה את השריפה פה? כן, וואו. אז מה עושים? אז מה עושים? את זה מחליפים? אני אלך להביא מהאוטו. אוקיי. אפשר להירגע, הוא לא הולך... כאילו, זה נראה טוב. מעיין, אצלנו יש כלל ביצאת הצדיק, עד שאין את הכל סגור וחתום, אנחנו לא יודעים אם הוא צדיק. הוא עוד לא יודע מי. יש את מילואימניק בתקופה הכי רגישה מתולדות מדינת ישראל, אבל ברגע שהוא יגלה, אני רוצה להאמין שהוא יצא צדיק. אתה לא יכול להיות אדיש למה שהן עוברות. זה משוגע. עם הילדים, לבד, בבית, העבודה שלהם נפגעת, הקריירה שלהם נפגעת, החלומות שלהם נפגעים, השפיות שלהם. הוא כבר מרכיב את הפחת החדש, אני מקווה גם בשביל רינת שהוא יעשה הכל כמו שצריך. אתה לא עוזר רק לה, אתה עוזר גם למילואימניק, ללוחם, לבן אדם שמסכן את החיים שלו כרגע, כדי שאתה תוכל לעבוד ולהתפרנס, גם בשבילו, בשביל הבן זוג שלה, אתה צריך להיות צדיק. טוב, אני מקווה שהחשמלאי שלנו לא יקבל רעיונות מיותרים. נראה שהוא סיים. רינת, תשאלי אותו מה קורה. זהו? רגע. רגע. אוקיי. יש לנו אור, ים. יהיה לנו חימום. אבישי, תיקן בסדר, כן? בהחלט, הוא חיבר את הפחת החדש אחרי שהחליף את החוט השרוף. מה אתה אומר? מה? זהו. זהו, זה תקין, הכל בסדר? כן. אין לך מה לדבר. הכל פיקס. היי, ים, תראי. אבא שלח לנו הודעה מעזה. איזה עיתוי מושלם, בדיוק לפני התשלום. עכשיו בוא נראה, הוא מבין את המשימה שלו ויעשה לה גם מחיר. עזה בח'אן יונס? כן, תראה. תראו לנו גם את התמונה מח'אן יונס. זה 50% הנחה תמונה כזאת. מה זה, הוא צריך לשלם לה? הוא מחוייך, אני פחות. אתה מבין? מוצאים פה עניינים ומנהרות, מפחיד. באמת. זה מפחיד. רק שיחזור הביתה בשלום, אמן. אמן. תשאלי כמה זה יוצא לנו. כמה צריך לשלם לך? זה יעלה 450. 450? כי זה פחת, את מבינה? זה לא... יש! איזה מלך, יואו, איזה מזל. הוא הלך על הרף הנמוך ביותר. הוא עוד מתנצל קצת, הוא אומר לה, תקשיבי, כי זה פחת. הוא מרגיש כל כך נסך שלנו. הכל מצוין, יש לו רישיון חשמל, בדקתי, הוא ראוי למדליה. אם יש בעיה, משהו?
אני גר פה. אוקיי. פה במוצקין. צדיק ראשון שלי. נצא לחגוג? הוואן הזה. מה, עובר גם בברים, מבלה, או שהוא רק כאילו סחי וצדיקים? הוואן הזה נוסע 20 קמ"ש, וגם זה עם רוח גבית. תודה רבה לך, ששון. תודה רבה. יאללה, ביי, תודה. תודה לך. תודה רבה. איזה כיף בתקופה הכל כך מורכבת הזו לפגוש צדיק ולפגוש את עם ישראל במיטבו. החיוך לא יורד לך מהפנים. כי אין לנו אוויר, אין, חיים, וכולם כל כך לא פיירים איתנו. ופתאום בא בן אדם כזה, אנחנו נפתיע אותו, נעשה לו, חבל על הזמן, איזה פינוק שהוא לא ישכח כל החיים. אני אפילו עוגה. תעשי עוגה, לא אבל תשקיעי. עפיתי בכיתה ט' כפרה. אז אולי לא כדאי שתכיני, אבל נעשה לו משהו שהוא לא ישכח. הגענו לעסק של תמיר, אחד הבנים של עובדיה הצדיק. כל המשפחה ממתינה לו כאן, וכשהוא ייכנס, איזו חגיגה מחכה לו, וואי, וואי, וואי. אבל עד שהוא יבוא, בינתיים אני אעשה איזה סידור כאן, קצוץ בצדדים, בליפה לא לגעת. סגור. מה אתה אומר? איך הוא יגיב? אני אומר להביא אופטלגין לפני זה, כוס מים קרים, ושלא יתעלף. נעשה לו שמח. העיקר שנעשה לו שמח. כן, מגיע לו. מגיע לך, אבא. הנה, הוא פה, תביא אותו. אבל בוא רגע תראה. בוא תראה את הלקוח שלי רגע רוצה את זה, מה אתה... לא הבנתי אותך. שלום. מה נשמע, עובדיה? אני מעריץ שלך. מה נשמע? בסדר. אני מעריץ שלך. בחיי. על מה אנחנו פה? אצל צדיק? אתה? צדיק? אני חושב שכן. אתה יודע מה? בדקנו אותך, תיעדנו אותך, צילמנו אותך, ויצאת צדיק. אני רואה שאתה מה זה מתרגש. בטח. כמה זמן חיכית לנו? שנים, כמה? עוד מהימים של חיים הכט חיכית לנו. איפה חיים הכט, כן. ככה גדלנו, ככה חונכנו. שמה? להיות בן אדם לפני הכל. יש מקומות שאנחנו לא לוקחים כסף. לא לוקחים. למה? לא יכול. אתה רואה אישה מסכנה, עם 3 ילדים. בית שבור. בית אתה לא שבור, יכול מה, לקחת. תיקח ממנה כסף? לא לוקח. הכסף פה האישו, בסדר, כסף אנחנו מתפרנסים, בסדר. אבל תמה, לתקן תקלה, זה עושה לך, מרחיב את הלב. תעשה טוב, הטוב יבוא אליך בחזרה. זה גנים, של אמא. זה מהאימא, ברור. תספר לי קצת על עצמך, עובדיה. אני שירתי בחיל האוויר 30 שנה. הייתי חשמלאי מטוסים, עם הבן שהוא הנדסאי חשמל, והתחלנו לצאת לעבודה. שמענו שאתם גם עושים ערבים למען החיילים, נרתמים, אשריכם. פעם רביעית. נכון, אנחנו כמה קבלנים שביחד התאחדנו, מה עושים? ומרימים ערב על האש. רואים את המורל הגבוה של החיילים, שזה משמח וזה כיף. ילדים טובים, בעל למופת. אבא טוב, סבא טוב, בעל טוב. כמה שנים ביחד? 44. יפה. 44. לי מגיע מדליה. הכרתי אותו בצבא. הופה, כן. יפה. הכרנו בחיל האוויר. אתה היית מה ואתה היית מה? היא הייתה טייסת. אני הייתי... תן לאבא את המדליה. באהבה, בטח. תורה. מגיע לו. עכשיו שהוא יריב איתי, יגיד לי, אתה רואה, אני צדיק. אל תריב איתה.